נקרא בשבת, פרשת כי תצא, הפרשה שיש בה את מספר המצוות הגדול ביותר שיש בפרשה אחת. כל ספר בראשית, חמישית מכל החמישה חומשי תורה. כמה מצוות יש לך? הוא מסמן לי פה שתיים, טעות. שלוש. ראיתי. שלוש מצוות יש בסך הכל. כל ספר בראשית. אז כמה היית נותן לפרשת השבוע, פרשת כי תצא? 10? 40? 60? 73 מצוות, רבותיי. פרשה אחת, מלאה, כל כך מתאימה לאלול. תן לנו מצוות. אומר המהר"ל, תן לנו מצוות. תסתכל אליי שם. תן לנו מצוות? מה? 73 מצוות פרשה אחת. תן לי 5, תן לי 10, אני מתמודד איתם, מתקדם קדימה. ריבוי מצוות, זה טוב ליהודים או רע ליהודים? זו שאלתו, לא שלי! ככה שואל המהר"ל מפראג. יש מכירים אותו מהגולם. מפחדים לעלות עד היום. 400 שנה. בן אדם אחד. יש לו חיבורים גדולים. גם בתלמוד, גם בתנ"ך, גם באמונה, גם בהשקפה. מהר"ל מקודש קודשים, מהר"ל מפראג. הרבה דברים של הרב מבוססים על דברי המהר"ל מפראג. אז הוא שם את השאלה על השולחן, בלי כחל וסרק. שהוא מתחיל ב-6. ללא כחל וסרק! טוב ליהודים או רע ליהודים? זה שואל המהר"ל. על פניו לכאורה רע. תן לי 4, תן לי 10, אני... שיעור א'. אני אתמודד איתם ונתקדם. לפני שאני אומר את התשובה שלו, אני רוצה ללכת למשל. עדיין אנחנו עוד מבחינת בעלי בתים. היה יהודי קשי יום. קשיים בפרנסה. אבל הוא היה אדם נאמן למשפחה שלו. אז הוא אמר לי, תשמעי, אני לא מספיק בפרנסה. שמעתי שיש איזושהי עיר, תסתכל שם אליי. יש שם עיר רחוקה בערי החושך. שמרגליות ואבנים טובות מפוזרות על פני האדמה. אני אלך, אביא כמה, אני אוכל להתפרנס בכבוד. עד כמה אפשר לאכול פת לחם? אמר לו, בעלי היקר, קשה לי ההחלטה, אבל תלך. לא ללחוש שמה. אז הוא לקח מה שהיה לו, יצא למסע הגדול. איכשהו מגיע לעיר, קבלת פנים, שביל של יהלומים. הוא עוקץ את עצמו, אולי אני חולם, נותן צביטה. יהלומים באמת. מתחיל לקחת שקית, מתחיל לאסוף, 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 פה לא היה רעב. נכנס למסעדה הראשונה, יושב, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה אחרונה, קינוח, הכל. מחלק לאנשים שמסביב עוגות, הכל! קורא למלצר, תן לי חשבון. תן לי חשבון. 200 לירות. הוא מחייך.
מוציא איזה יעלום בוהק, שם לו שם בקופסה, וקם לצאת. תופס אותו המלצר, אני אומר, תחזור בחלף, בוא לפה, בוא אתה, בוא לפה. אמרו, מה, הבאתי לך? אפילו את התשר הבאתי לך. השארתי לך איזה טיפ. אני אומר, איזה טיפ. זה? זה לא נחשב אצלנו ככלום. אתה רוצה יעלומים? אני אצא החוצה, אראה לך פה מיליון יעלומים. פה לא משלמים ביעלומים, חביבי, אתה התבלבלת. אז במה משלמים אצלכם? ופה משלמים בחתיכות בשר. בשר? אוקיי. מאיפה נביא לך בשר? בוא, בוא, תיכנס, אתה רואה את ההר של הצלחות שפה ואת הכוסות שיש שם, תתחיל לעבוד בסוף היום, תקבל כמה חתיכות בשר, תשלם לי בזה. טוב, מה יכול לעשות? הוא לא מכיר, מקום שהוא לא מכיר בו. נכנס, עד 4 לפנות בוקר, הררים של צלחות, כוסות, מה שיש. קיבל חתיכות של בשר, שילם לו. איזה מקום מוזר זה. מקום מוזר. יהלומים לא נחשבים פה ורק בשר. יום רודף יום, רום רודף יום. התחיל, בקופסה, התחיל לקבל את האורחות חיים, איך שמתנהלים פה. פה הבשר משחק פה. התחיל לאגור בשר. אוגר בשר, אוגר, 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 נהיה לו כבר כמויות גדולות, אומר זהו. אני רוצה לחזור הביתה לאשתי ולמשפחה. טוב. חוזר בחזרה. על הרציף. כל הילדים, אבא הגיע, אבא הגיע, כל אחד אבא, מה הבאת לי? בדיוטי פרי, מה הבאת לי? אומר להם, מה הבאתי לכם? מה הבאתי לכם? חכו עוד מה תגיע הספינה. טוב. הגיע הספינה. פורקים שם איזה קונטיינר שמלא בשר. איזה ריח צחנה. אומר רשי, למה מותר לשחות בים טוב? למה? למדתם לפחות רשי. בשר, אתה משאיר אותו כמה שעות, מה מתקלקל? הוא אומר לי, אבא, מה הבאת? מה הבאת, בשר? מה זה בשר? זה מה שהולך שם, איפה שבאתי, זה מה שמשחק שם, רק בשר. אמר לו, אבא, מה נעשה לך בשר הזה? פה צריך כסף, פה צריך... אבנים, זה מה שעובד פה. אמר לו, מה? הוא אומר לו, כן. רבותיי, בין החתיכות של הבשר השתרבבו להם כמה אבנים טובות ומרגליות. רבותיי, מהאבנים טובות והמרגליות הללו חיו 3 דורות קדימה. זה מה שאתה תסתכל אליי! תעשה, תעשה שם בסדר, ולך. שליח לדבר מצווה. רבותיי, אומר המדרש, אדם קם בבוקר, מתהלך באורחות החיים שלו. כל מקום שהוא הולך, הוא נפגש עם מצווה, הוא נפגש עם יהלום. המצוות שהקדוש ברוך הוא משחרר לפתחנו, זה יהלומים. רק תיקח, רק תאסוף. רק מה הבעיה? שהעולם לשון נעלם. הוא מסתיר מעינינו את האמת. ואנחנו הולכים אחרי המדיה, הולכים אחרי התרבות. איזה מצוות משדרים לך? איזה מידות משדרים לך? איזה ערכים משדרים לך? זה מה שאתה פותח את התקשורת ואתה שומע? מה משדרים? בשר משדרים לך! גשמיות משדרים לך! זנות משדרים לך!
מה משדרים לך? מוכרים לך רכב עם בחורה. זה מה שמשדרים לך. זכינו להיכנס למקום עם יהלומים. אתה אוסף יהלומים כל יום. אבל אומרים לך, אדוני, התבלבלת, איזה יהלומים, אתה חי באטמוספירה של בשר, של חומר, זה החשוב פה, זה מה שמנהל את החיים. עם זה הולכים למכולת, עם מצוות הולכים למכולת. רבותיי, כל מצווה שהקדוש ברוך הוא נשאר, שם לפנינו, צריך לרקוד עם כל מצווה שאתה, עם כל התרי"ג המצוות האלו, אנחנו מתרוממים. רבי חנניה בן עקשיא, לא מסיימים את השיעור. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות. עם ריבוי המצוות, מה קורה לך? אתה מזדכך, אתה מתרומם, אתה מתעלה. גוי רואה חפץ, שכתוב עליו את השם. צריך לעשות מצוות השבת הוידע? לא, הוא לוקח את זה, מקייס את זה. רבותיי, יהודי נפגש עם מצווה. נפגש עם חפץ, מחזיר אותו. איזה תחושה, איזה הרגשה טובה שאתה ידעת, אתה מרגיש, הצלת מישהו, עזרת ליהודי. קראנו בפרשות הקודמות, לא יודע, הייתם בסיני, לא יודע איפה הייתם. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו על מצוות והכללה הם לא תשמעו. רבותיי, איפה הברכה? ראה אנוכי, נותן לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה, תן את קודותיים, תכתוב ברכות, שפע כלכלי, שפע רוחני, תרשום. לא, את הברכה אשר תשמעו. רבותיי, יש פה יסוד אדיר. מהי הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם? ודאי, י"ג אל העיקרים של הרמב״ם, מגדל אלוקים חי, ודאי! יש שכר בעולם הבא, בוודאי, אחד מי"ג אל העיקרים. אבל אומר הרב צבי יהודה זצ"ל, העולם הזה והעולם הבא, העולם הזה הוא מושך אליו. מתוך העולם הבא אתה מקבל פה עוד בעולם הזה על ידי המצוות שאתה מתחבר אליהן. אתה מחובר לעולם הבא דרך המצוות. זה היסוד. מה המעלה הגדולה של ריבוי המצוות? זו דרך אחת לתרץ. אבל בא המהר"ל מפראג ואומר תירוץ מרתק. אני אתן לך משל, יש לכם שלושה ילדים בבית. ילד אחד פרזיט, ילד אחד ילד חוץ, וילד שני ילד טוב. למי אתה תיתן יותר משימות? ממי אתה תדרוש יותר? מהפרזיט? שיקום בבוקר לזמן קריאת שמע, אתם יודעים, ביהדות יש זמנים. יש מושג שנקרא סוף זמן קריאת שמע של שחרית. יש דבר כזה. מתי זה היום? 8:30. יש דבר כזה, יש זמנים. תפילה, גם יש סוף זמן תפילה. איך הוא יתפלא בשעה 2 עם תפילין? יש זמנים. ההוא, מספיק שיקום, זה כבר מספיק בשבילי, זה כבר... אומר המהר"ל, ריבוי המצוות שיש לעם ישראל, זה בא ללמד על מדרגתם הרוחנית. הגויים? תן להם 7 מצוות, והלוואי שיקיימו את 7. אגב, כל המצוות של בני נוח, הם רק מצוות מה? לא לעשות. לא דורשים מהם לעשות. רק אומרים להם, כן? אל תהרוס את העולם. אל תקלקל, אל תגנוב, אל תרצח, אל תנף, אל תאכל עבר מן החי. הכל לא, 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 לא! זה נכון? הללויה. יפה! טוב מאוד, צמחוני. תלמיד שלנו. כל 7 מצוות בני נוח כולם, זה רק אל תהרוס. תסתכל אליי,
אל תקלקל. יהודי, תפקידו לבנות עולם. פרשות הקודמות, דיברנו על האיסור ללכת לקורא בקפה. אלה שמנהיגים את ההורוסקופ, לפי הגלגלים והמזלות. למה אסור ללכת אליהם? לרופא מותר ללכת? מותר ללכת לרופא? גמרא איפה? בבא קמא בית ד', תבדוק אותי. כתוב הרפא ירפא, מפה שניתנה רשות לרופא לרפות, מותר ללכת לרופאים ולשאול אותם. למה לא מותר ללכת לאנשי ההורוסקופ? אומר הרמב"ן, דברי ההורוסקופ הם אמת. אמת! כך אומר הרמב"ן! זה מדע, יש בזה אמת! אבל אתה יהודי. התפקיד שלך זה לא להסתכל על גרמי השמיים. התפקיד שלך זה לשנות את גרמי השמיים. זה התפקיד שלך. זה המשפט שחזל אומרים לנו. ישראל מעל המזל. תפקידם של ישראל זה לקחת את העולם שהמימד שלו זה שבע, ככה יסוד שמייסד המהר"ל, כל הצדדים, יש לך למעלה ומטה, שמאלה ימינה, קדימה ואחורה, והחלל עצמו, כל מימד בעולם הוא בנוי בצורה של שבע. אתה יהודי, אתה במדרגה של שמונה. יהודי עושה ברית מילה ביום השמיני. 70 פרי החג בחג הסוכות, ביום השמיני עצרת, אחד כנגד עם ישראל. אתה מעל הטבע, זה המדרגת החיים שלך. אומר המהר"ל, זה שקיבלת הרבה מצוות, זה אומר שהקדוש ברוך הוא מחזיק ממך. אתה לא סתם הולך בעולם. תעשה, רק אל תהרוס. זה הדרישה מאומות העולם. אל תהרסו את העולם, זה הדרישה מהם. יהודי, אתה, התפקיד שלך להרים את העולם, לשדד את העולם, להפך את העולם. ויש לך את הכוח הזה. אמרנו השבוע, מאיפה הגיע הכוח הזה? לא הייתם. איפה הכוח הזה? מאיפה קיבלנו את הכוח הזה? לעמוד מול כל העולם. כל אחד ב-DNA יש לו. קיבלת את זה מאברהם אבינו. ב-DNA שלך יש לך יכולת לעמוד מול כל המדיה. מול כל התרבות. ללכת נגד הזרם, כן. יש לך את הכוח הזה. אל תוותר לעצמך. יש לך את הכוח הזה. תחשוף אותו, תגלה אותו. ובדי-אן-אי שלך, כמו שאברהם אבינו היה לו כוח ללכת נגד כל האנושות כולה. חז"ל אומרים אברהם העברי, הוא בצד אחד, הוא בעבר אחד, כל האנושות כולה בצד השני. לא רק כמה חברים מהשכונה או מהכיתה, אתה צריך לעמוד מולם. כל האנושות כולה, מול אבא שלו. נלחם עם אבא שלו, יותר מזה, מה עוד היה? לעמוד מול אבא שלו? עמד מול כולם. זה האיש. ולכל אחד מאיתנו, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? יש לנו את הכוח, יש לנו את היכולת. ושוב, לא רק בשבילנו, אלא בשביל עם ישראל כולו. אתה חושב שאתה עכשיו טורח ללמוד פה, אתה מתאמץ להבין רש"י, רשב"א, חתם סופר, זה רק בשביל שאתה תתגדל. תורה פרטית? מה עם קפלן? לא בית חולים. מה עם קפלן? אתה מתאמץ פה? אתה מתגדל פה? אתה מגדל את כל עם ישראל. אתה מגדל את החיילים. אתה מגדל את האקדמאים. אתה מגדל את מתנגדי הרפורמה, גם אותם אתה מגדל. רבותיי, איזה שפע השנה. לא רק אצלנו פה. בכל עם ישראל, אתם יודעים כמה ישיבות היו בקום המדינה בארץ ישראל? כמה ישיבות היו היום, ברוך השם. במגזר החרדי, או במגזר שלנו. תתחילו מקריית שמונה עד אילת. שם הישיבה ושם הישיבה.
כל פעם, כל יום אתה רואה עוד ישיבה, ועוד ישיבה, ועוד ישיבה. פה, רבותיי, בתוך העיר הקטנה הזאת, שתי ישיבות מעתירות. זה נס. תקראו קצת מה היה פה לפני כמה שנים. שממה רוחנית, שממה. איזה שפע רוחני יש. קדימה, לגדל את זה. להרים את זה. תפקידנו לגדל את עם ישראל, לא רק בשבילנו, בשבילי שאני אהיה אדם פרטי, צדיק יותר, מוסרי יותר. לא. אתה מוסרי יותר, אתה אוטומטי בחודשיים הקרובים, אוטומטי משפיע על האחים שלך. אוטומטי משפיע על המשפחה שלך. ואז המעגלים מתחילים לגדול, ולגדול, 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 ואתה רואה השפעות, איך ההשפעות האלה הולכות ומשפיעות על כל עם ישראל. פה וגם בתפוצות. סיפר לי אחד האנשים פה בסדרות שהבן שלו הלך לשליחות בגרמניה. היה שם שנתיים. רבותיי, מה היה עושה? היה מארח יהודים רחוקים אצלו בבית. רבותיי, מה שהוא עשה שם אחרי שנתיים? כמה ניסויי תערובת הוא הצליח לעצור? כמה קירוב... בן אדם אחד, בן אדם אחד, יהודי אחד, למד פה אצלנו, גרמניה, לאט לאט. הם בחור שהוא אחרי שהוא חזר לפה, אחרי שנתיים, בחור. הוא בוא תשאר פה תהיה רב שלנו, של הקהילה. מה יהודי אחד, איזה השפעה יכולה לעשות? מה יהודי אחד יכול לעשות? אז זה קצת לפתוח את הלב. באמת, מיוחד שיצא בדיוק הפרשה הזאת עם כל כך הרבה מצוות, כל מצווה עם כל הפרטים שלה, עם כל הדיונים שלה. בעזרת השם יש לנו ב-10 ורבע, 10 ו-20 עוד שיעור, ובשבת אחר הצהריים עוד שיעור. תראו מה זה שפע של מצוות ושפע של מקורות יש לנו בתורה הקדושה שלנו. זה היה במקרו. בואו נלך עכשיו למיקרו. כי תצא למלחמה על אויביך. או! מלחמה. איזה מלחמה? התורה מדברת על מלחמת רשות, רוצים להרחיב את ארץ ישראל. אומרת שם התורה, אם אתה בתוך המלחמה רואה איזה אישה, יש את יפת תואר, התורה מתארת מה התהליך, מה הגדרים, מתי מותר, מתי אסור, באיזה שלבים. אבל רבותינו, כמו שמביא ספר חובות הלבבות, רבנו בכי, ספר על קבוצת לוחמים שחזרו בחזרה מהמלחמה, כל אחד עם אף למעלה, הצלחנו לנצח את המלחמה. פגש אותם איזה חכם, זקן. אמר להם, מה? אתם חושבים שהצלחתם את המלחמה? עכשיו זה המלחמה האמיתית, אומר החובות הלבבות. איזה מלחמה? מלחמת היצר. אומר המסילת ישרים, יש לאדם מלחמה פנים ואחור. עושר. יכול להוריד אותך. עוני יכול גם להוריד אותך. תמיד יש לאדם מלחמה. מלחמה גדולה. ידוע שיש שני סוגי אנשים. יש אדם שכובש ויש אדם שישר. מה זה אדם כובש? אדם כובש זה כל יום הוא נלחם. כל בוקר נלחם עם הסמיכה. מתי התפילה פה בבוקר? מה קרה? 6:30 צריך להיות תפילה, מה זה? אה, סליחות. טוב. כל בוקר מלחמה, 7! לזרוק את הסליחה? או להתקרבל? מלחמה כל יום! מה אתה אומר? רבותיי, הפסוק פותח, כי תצא למלחמה על אויביך. בעלי המוסר אומרים מלחמת היצר. הכובש כל יום יש לו מלחמה. המשימה היא להפוך מכובש לישר. הישר מצלצל השעון, מוריד את השמיכה, נטילת ידיים, הכל הולך לו חלק, הכל זורם לו, הכל עבודת השם שלו בשמחה. כל דבר הוא צריך לנשוך את השפתיים. על כל צעד, על כל מהלך שהוא עושה. יש כובש ויש ישר. עם הזמן, הכובש
הופך להיות ישר. אבל תדעו לכם, הכובש, כל דבר קטן שלו, השכר שלו גבוה לאין ארוך. לפום צערה, אגרה, לפי הקושי, ככה שכר. אומרת התורה, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אתה יכול לשלוט עליו. יש לך את הכוח, ויש לך את היכולת לנצח את הסמך מהם. יש לך את היכולת. רבותיי, אם ננסה למצוא איזה חוט חורז לכל המצוות שיש בפרשה, צריך להיות מצוות, רבותיי, שעוסקות בכל תחומי החיים. בין אדם למקום, בין אדם לחברו, מצוות שקשורות לחקלאות, מצוות שקשורות לשכר. כל נושא שאתה רוצה בעולם יש בו. תנסה למצוא איזה חוט חורז אתה לא רוצה. כל הפרשה כולה. אולי הפתיח. שכי תצא למלחמה על אויביך, מהי הדרך שיוכל האדם לנצח, להכריע את האויב? על ידי המצוות האלו, שבכל פינה שאתה הולך, אתה יכול להיפגש איתם. קח את המצווה, והמצווה היא כמו חבל, שמחברת אותך, מרוממת אותך, מגדלת אותך. זה אולי הקשר בינה, כי תצא למלחמה על אויביך, לבין כל ריבוי המצוות שעל פניו אתה מחפש לראות איזה נושא, איזה משהו שחורז ביניהם. יש בהם את כל החיים כולם. וזה הדרך לנצח ולהתמודד עם הכוח של היצר הרע בעולמנו. ניקח איזה מצווה אחת ונעצור, כי אתם מדברים שמה. יש בתורה מצוות פריקה, ויש בתורה מצוות טעינה. מה זה מצוות פריקה? אתה רואה חמור קורס, כי תראה חמור, אתה רואה שהוא קורס. אז יש מצווה שנקראת לפרוק ממנו, מצווה, סודה של המצווה, אולי זה צער בעלי חיים, אתה רואה את החמור קורס, תוריד ממנו. מצווה כנגד, יש מצווה טעינה, אורי, להעמיס. תגיד לי, שיש לי מצוות פריקה, מצד אחד, ויש לי מצוות טעינה מצד שני. לאיזה מצווה אתה תלך לעשות? טעינה או פריקה? מי הרב שלך? יפה, דבר לעניין. אומרת הגמרא בפסחים, תחזיק חזק. יש לך בצד אחד של הדרך, את החברותה שלך. אומר לך, תשמע, בוא תעזור לך, חמור שלו עוד שנייה מת. מת! תעזור לי לפרוק! מצד שני, יש לך מישהו שאתה לא מספט אותו במיוחד, ולא רק זה, מותר לסנוע אותו לפי ההלכה. והגמרא מבררת איך יכול להיות שמותר לסנוע ליהודי, הרי כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. יש פה 2-0. גם פריקה, גם אוהב, טעינה ושונא. אורי, לאן אתה הולך? שונא. איך אתה הולך לשונא? יש פה צער בעלי חיים. יש פה גם מצוות לאהוב, ופה יש לך מצווה לשנוא. אומרים בעלי התוספות, פלא פלאים, בזה אנחנו מסיימים. יש לכם צ'יפס, עוד מה יש לכם היום. אומרים בעלי התוספות, אם אתה הולך לעזור לאוהב שלך על חשבון השונא, השונא מרגיש בתוך ליבו תחושת שנאה כלפיך. למה לא בא לעזור לי? אני צריך עזרה. ברגע שהוא משדר לך שנאה, אתה אוטומטי כנגדו. אומר התוספות, את השנאה הזאת אין לך סיבה לשנוא אותו. ולמה שהוא ישדר שנאה אתה כנגד? אומר התוספות, יסוד כמים הפנים לפנים, כך לב האדם לאדם.
הוא ישדר שנאה, אתה תשדר שנאה. השנאה הנוספת הזאת, אומר התוספות, אין לה מקום, נכון? יש רף של שנאה שמותר. אותו? מסכים. אבל אסור להרבות מה שלא צריך, אל תרבה. להלכה נפסק, רמב״ם, שולחן ערוך, הולך לעזור לסונה לטעון ועוזב את החבור לקרוס, אולי ימות. למה? להרבות כמה שיותר באהבת ישראל. זה היסוד. וכמו שאמרנו, הגענו לפה לא רק לגדל את עצמנו, ולא רק לדאוג לרוחניות הפרטית שלנו. אתה צריך להבין שאתה מעמיק יותר, שאתה לומד יותר, שאתה מתאמץ יותר, אתה מגדל את כל עם ישראל כולו, ובגדול גם את כל האנושות כולה. בעזרת השם שיהיה בהצלחה לכולם, וניפגש ב-10:15, בעזרת השם בערב.